שלום. אני איתי הרמן. יש אומרים שאני הבן אדם הכי אינטליגנט בישראל. היום אנחנו הולכים להפתיע לקוחות פוטנציאליים של ניסן. בנסיעת מבחן מאתגרת. אני אשאל אותם שאלות, והם יוכלו לזכות בפרסים. בואו נתחיל. ברוך הבא לניסן קשקאי, אני הולך לשאול אותך 10 שאלות מתחומים שונים. יהיו לך 3 גלגלי הצלה, שזה ממש כמו בניסן קשקאי, שאחד זה בלימה במצבי חירום, 2 מצלמות היקפיות 360, ו3 התראה בפני תנועה חוצה מאחור. אוקיי? אז אתה מוכן? נכון. יאללה, בוא נתחיל. שים לב, מי כתב את המילים ל"אין לי ארץ אחרת"? אין לי ארץ אחרת. אני אומר אולמנון. אלון, התשובה שלך נכונה. שאלה שנייה, מה עושי העולם בריצת 100 מטרים. לתת לך גלגל הצלה. אוקיי. האפשרויות הן 9.58 או 9.75? 9.58. זה מה שאתה אומר? כן. אלון, עשית בשכל שלקחת גלגל הצלה, וגם הניחוש שלך נכון. שיא העולם הוא 9.55, יוסיין בולט, כל הכבוד. שאלה שלישית, מי מהבאים לא היה נשיא המדינה? לוי אשכול. מה, אתה כל כך צודק? שיש לך 3 תשובות נכונות מתוך 3. אוקיי, אלון, שאלה רביעית. איפה נמצא ים השלווה? הירח. אתה יודע שאתה פשוט צודק, נכון? נכון. 4 תשובות מתוך 4, יפה מאוד, אלון. שאלה חמישית. איזה צבע לא נמצא בדגל הקטלוני? אני צריך עזרה. אתה צריך עזרה. אז אני משאיר לך 2 אפשרויות, אחת נכונה, אחת לא נכונה. אוקיי. האם צבע צהוב או צבע סגול? צהוב לא נמצא. אתה חושב שצהוב לא נמצא? כן. אלון, התשובה שלך לא נכונה. צבע הסגול שלא נמצא בדגל הקטלוני. אוקיי, מי הוא הנשיא ה-45 של ארצות הברית? דונלד טראמפ. דונלד טראמפ? כן, כן, כי אתה צודק, 5 תשובות מתוך 6, אתה מעולה, אנחנו ממשיכים הלאה. מה מספר המדינות החברות באום, באומות המאוחדות? תתחי גלגל הצלה, אוקיי. 207 או 193? 207. 207 אתה אומר, ואתה טועה. זה 193. אני אשאל אותך את השאלה האחרונה. מי היה האפיפיור לפני יוחנן פאולוס השני? היה כנראה ה-12, פיוס ה-12. פיוס ה-12. כן. אוקיי. אלון? שוב. תגיד. מי זה היה? לפני השני, בא הראשון. תשמע, אלון, אתה היית, התחלת מעולה, היית מצוין. 5 לא יספיק. פציעות, פציעות. כן, ממש. פציעות. ממש, אבל היה תענוג גדול. היה כיף. ביי, להתראות. וואי, אני הייתי בטוח שהוא הולך לקחת. הוא הולך לקחת את זה, אני הייתי בטוח שהוא הולך לקחת את זה.